מסי או רונלדו? שאלה הכי פשוטה והכי קשה בהיסטוריה. איזה טקס עושים לאימא שלך? כל מה שמעניין אותך זה המשחק? זה לא סתם משחק, זה שמינית גמר ליגת אלופות. שלושה כרטיסים למשחק. פציעה 40. חיפה ליברפול. העבירו את המשחק. מה? זה משחק של פעם בחיים ואנחנו פספסים אותו. לא אפשר לטוס לשם. בדקתי, 550 דולר לאחד, לא כולל מיסי נמל. אפשר לשוט לשם, זה לא כזה רחוק אפריסי. שמעתי משהו על רפסודה, הפלגה. מה, אתם הולכים לצאת להם לבד? סיפור טוב לבלוג. עידו, אתה יכול להתקשר אליי מתי שבא לך. אני בפנים, אחי. אני לא בא. אתם תמותו בטוח, זה טירוף. אם היית בא, איך היית בולט הרפסודה הזאת? אתה קולט מה מעניינו פה? טוב. סופרייז! מה את עושה פה? אי אפשר לחזור. אפשר. מוכנים לאיש הצפרדיה? אין, אני מת על הרגשה הזאת. על החופש הזה. אתה באמת חושב שקרה להם משהו? כבר כמעט 30 שעות בים. זה הרבה זמן. לא! אתה בטוח שהיא תעמוד בזה? שכחת מי היה שם בשבילך אחרי השיבה, אה? חודש שלם רק בכיתה! כולם הרבה יותר גדולים ממנו וחזקים ממנו. פתאום לא בא לי לחזור הביתה.